זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. מדינת ישראל תיכנס עוד קצת פחות משעה לסגר השלישי שלה. ראינו היום מהלך מעניין בוועדת החינוך. הפכו את החלטת הממשלה, כן, כיתות A עד י' ככל הנראה יחזרו ללימודים, גם כפי הכיתות הנמוכות. שלום לאתרה גרמן, שלום לאבי גרינצייג, מה קורה חברים? אתרה גרמן מקור אחר. ראשון צריך לומר. שלום, אחר צהריים. כן, אז המהלך של רם שפע, בוא נתחיל בזה. נכון, רם שפע הופך את ההחלטה של הממשלה בעצם שהתקבלה ביום חמישי בלילה בקבינט הקורונה, ובעצם מאשר שתלמידי כיתות ה' עד י' יחזרו גם ללימודים, ולא רק א' עד ד' ורק י' א' י' ב' כפי שנקבע. צריך להגיד שהייתה ביקורת רבה על זה שהלימודים בעצם הסתיימו בשעה אחת. ההחלטה הזאת שומתה והודכנה כבר ביום שישי, לגבי זה שהתלמידים ימשיכו את הלימודים עד 3 ואפילו עד 5, והנה היום ועדת חינוך הופך שוב פעם את ההחלטה הזאת, בגיבוי של בני גנץ, ראש הממשלה החלופי, צריך להגיד, ביום חמישי הוא הצביע בעד ההחלטה הזאת, ביום שישי הוא כתב ציוץ נגד הזה נגד ההחלטה שלימודים מסתיימים באחת, והיום הוא גם תומך ברם שפע באותה החלטה. נכון, אז עכשיו הם גם נפגשים, בני גנץ מקיים שיחות עם אנשי כחול לבן מהבוקר, הוא אמור להיפגש הערב גם עם אחר הצהריים, הערב גם עם חבר הכנסת רם שפע, ולהחליט לקראת בחירת הרשימה הבאה. אסף זמיר התפוטר. נכון, יראו לו את הדרך אחורה. אני חושבת שהם לא רצו לבעוט לבני גנץ בפנים, ולהגיד לו, אנחנו פורשים. אתמול הכתבים הפוליטיים היו בכוננות כל הערב לגבי פרישה, כי זה היה המועד האחרון שאפשר לקבל את המימון של העשייה. לקחת שליש סייה עם התקציב. כן, אם יש שליש. וזה לא קרה. הם לא בעטו לו בפנים, הם תקרו לו סכין בגב. אסף זמיר, אנחנו יודעים שהוא הולך לרוץ לראשות עיריית תל אביב, אז זה קצת, את יודעת, זה לא באמת פותר ולא באמת פותר. הוא לא מודה בזה עדיין. זה ברור לכולם, וידוע, ואין פה סוד גדול גם. אבל לגבי הרשימה, זה דווקא הצלחה של גנץ, לדעתי, כי אני חושב שהוא היה כפסע מלהפסיד את השליש סייה והרבה מאוד יחידות מימון, ועכשיו הוא שומר אצלו את המימון, והוא יכול לבעוט במי שהוא רוצה. זה יכול גם לסן קורא. סליחה, אבל גם... אולי התגלה פוליטיקאי לעת זקנה. אבי, יכול להיות שלא התרקמה פה, אבל שליש סייה. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מדברים פה על איזשהו גוש. אם את מחשבת, יש הריקה סייה זה 15 חברים, 14 חברים. בסדר, אבל ניסנקורן, חיימוביץ' ורם שפע, שהם מתפצלים ביחד לאותה רשימה. יוזהר שי, כבר יש לה 5. אבל לאותה רשימה הם היו צריכים להתפצל. קודם כל, הם מתפצלים ככה. כל אחד מנהל מגעים עם סייה אחרת. שפע ומיקי חיימוביץ'. אני לא סגור על מה התוכניות של ניסנקורן. איזה ערך אלקטורלי יש למיקי חיימוביץ'? אני לא סגור על מה ניסנקורן בכלל רוצה לעשות, מה הוא מתכנן. אני חושב שלדעתי, לפי מה שאני יודע, הם במגעים משולשים. זאת אומרת, יש מגעים בין ניסנקורן, בין שלח, ובין, איך קוראים לו? חולדאי. וחולדאי, אדון חולדאי. שלושתם רוצים לרוץ ברשימה משותפת. יש טונות של אגו בשלישייה הזאת, אז מי ראשון, מי שני, מי שלישי. ואני שומעת שניסנקורן במגעים על מפלגת העבודה, להיות יושב ראש מפלגת העבודה. אז זה גם צריך, אולי צריך להסביר את אופיר שלך, שהיום התפטר, היום התפטר מהכנסת רשמית לפחות, הגיש את המכתב התפטרות ליאור הכנסת יריב לוין. בעצם כולם שאלו, למה הוא לא הלך למפלגת העבודה? למה הוא לא... זו עשייה להיות הפלטפורמה עדיין. יש פה שטח, אבל זה פה, כן. אבל זאת הפלטפורמה, למה לא נצל אותה? לא, אני חושבת שהוא רוצה, בגלל שהוא יקים בסוף כבר... לייצר משהו רענן יכול להיות. וגם לבוא במחיר גבוה יותר, לקראת מסע ומתן, מול העבודה, זאת אומרת, יכול להיות שיש שם ניסנקורן, יכול להיות שיש שם חולדאי. תשארי לו למקום שתיים, תשארי לו למקום שלוש. חברים, כדי שלא לתת לו לרוץ למש. שתי ועדות מעניינות היו היום, גם ועדת החינוך עם רם שפע, ראינו את ההחלטה, אבל גם ועדת החוקה, שבסוף לא אישרה את התקנות. בואו נראה דברים שאומרת דוקטור שרון אלרואי פרייס היום בוועדת חוקה, דברים מעניינים מאוד על העימות הזה בין מי צודק ללא צודק, ומה עלול לעשות, אם מקלים בהנחיות, מה זה אמור לעשות לנו, לאזרחי מדינת ישראל. אלי, שנייה, שרון עונה לך, רגע. יכולה להראות שוב את השקף של התחזית מלפני שבועיים וחצי, שכרגע אנחנו פשוט מטפסים בגרף הזה בדיוק לפי התחזית. בסדר גמור, אבל קשים, מה זה קשור למאומתים? אני פשוט מבקשת יחסות ספציפית לעניין הזה. למה מאומתים? את אומרת שזה לא המדד, אז למה למדוד לפיו? יש לא מעניין אותנו הערכות מדויקות של כמה זמן זה ייקח, וכמו שאתה יודע ואני יודעת, זה תלוי גם בהיענות של הציבור, וזה תלוי גם בכמה חרירים יהיו בתוך הסגר הזה, שאנחנו ממשיכים להשתמש במילה סגר, למרות שאין פה סגר אם אנשים הולכים לעבודה ואנשים הולכים ללימודים. אז אין פה סגר, יש פה הגבלות, שתלוי עד כמה הן תהיינה נוקשות, בשביל שהאר ירד בכמות משמעותית. זה הכל, וכל יתר האמירות הם אמירות של אנשים שיכולים לשבת מהצד השני
יועצים ולהגיד אותם, אבל האחריות בסוף לא תהיה עליהם. אם אני מראה לכם את הגרפים של התמותה מקורונה, האחריות בסוף היא על משרד הבריאות, וזה יפה להגיד, תפעלו דיפרנציאלית, ועושים את זה כבר שבועות, וזה יפה להגיד, אל תסתכלו על מקדם ההדבקה, נשמח לקבל מדד אחר שמראה אם הגפה היא בדעיכה או בהתפרצות, והיא כרגע בהתפרצות, חגי, וזה יפה לשבת ולתת כל מיני אמרות, ושום עצה אפקטיבית איך להוריד את התחלואה, ולהגיד, אנחנו מבינים שאנחנו בתחלואה עולה, מעולה, אז מה עושים איתי? שרון, הוא לא מקשיב, שרון לא... טוב, אלה הדברים, הדברים הנוקבים צריך להגיד של דוקטור אלרועי פרייס. כל מילה, תקשיבי, אני יכול להבין את אנשי מקצוע, את יודעת, אנחנו מתלוננים הרבה פעמים על הפקידים, כן. גם צריך להחמיא להם כשמגיע להם. יש באמת, במשרד הבריאות, בצמרת משרד הבריאות, יש כמה וכמה אנשים משכמם ומעלה שבאמת נלחמים פה בשביל הבריאות של כולם. אגב, צריך להגיד, התבקחה עם חגי לוין, גם הוא עכשיו, איש מקצוע. כן, כן. אבל זה, ראינו את זה כמה פעמים בוועדות, גם את גרוטו ראינו פעם אחת יוצא מדעתו באיזשהו ויכוח, ויש בזה היגיון. הם באים באמת עם המלצות מקצועיות, הם באים כרופאים, כאפידמיולוגים, ונותנים את ההמלצות שלהם. אפשר להתווכח איתם על ניואנס לפה, לשם. אבל באיזשהו שלב, כשמזהים, שחקים פה באים לעשות עליהם סיבובים פוליטיים בכל מיני זה, זה מחרפן אותם. אתם מוכנים לקחת אחריות בחיי אדם. יש איזו דוגמה חיה. יפעת שאשא ביטון, זה הדוגמה הפופוליסטית. יפעת שאשא ביטון, שזו דוגמה פופוליסטית, ממש, שהיא פשוט פעם אחרי פעם. אני לא אשכח את האימות שלה, רגע, אני צריך להזכיר את האימות הזה, כי היא בורחת ממנו. לפני חודשיים, שלוש, היה לה אימות ראש בראש עם גבי ברבש בחדשות 12, התאמתה איתו ראש בראש, וברבש, שהוא באמת איש מקצוע, אמר לה, אני מכיר את המספרים, היא נגיעה לכך וכך חולים קשה, לכך וכך וזה, והיא אומרת לו, על מה אתה מסתמך? זה לא המספרים שאני מכירה, זה לא זה. וכמובן, עבר שבועיים שלוש, והמספרים שלו היו מדויקים לגמרי, ולא שמענו ממנה ציוץ של התנצלות על ההטייה שלה, כי היא פופוליסטית קלאסית. היא באמת פופוליסטית קלאסית בקטע הזה. ואני אגיד לך את האמת, אני קצת תמה על גדעון סער, שהוא בסך הכל כן בן אדם יותר מנוסה במערכת הפוליטית. בוא נגיד שהרבה אנשים פרחו על זה שהיא לא שוריינה. לא על זה שהוא לקח אותה, זה בסדר, אני יכול להגיד שלקח אותה, אבל לתת להבטחה לי במלא מקום ראש ממשלה? או שזה אומר ששאשא ביטון אתמול אומרת בראיון... זה יומרות של כבוד. שאשא ביטון אומרת אתמול בראיון שהסגר הוא פוליטי. ראיתי גם ציוץ של אסף זמיר הבוקר, אותו דבר, שהסגר הוא פוליטי. רם שפע מצטרף ללהקת הכל סבבה, הופך את ההנחיות גם. אמרנו בגיבוי גנץ, אני לא יודעת למה נתניהו שותק בעניין הזה, אבל מיקי זוהר יצא נגד ההחלטה הזאת של רם שפע. אני חושבת שיש משמעות... הנה, אסף זמיר, אנחנו רואים על המסך. אם נתניהו היה מקבל בחירות ביוני כמו שרצה ולא במרץ, לא היה יום סגר. קשקוש, איזה קשקוש. הוא רומז פה שהסגר פוליטי. קשקוש, קשקשם. אני, בואו חברים, וצודקת על רואי, אתם לא מציעים פה הצעות אפקטיביות למלחמה בקורונה. בסוף אנחנו מסתכלים פה במדינת ישראל, ועל אלפי החיסונים שיש פה, וזה פשוט מדהים, זה פשוט מדהים לראות כל פעם מחדש את התקיפה, כשזה לא מתאים לצד מסוים. חפש מתחת לאדמה, כל פעם איזה בעיה לייצר. אין מספיק חיסונים, אין מספיק איזה, קופות החולים לא עומדות בעומס. אני הראשונה שתגיד שההחלטות צריכות לבוא לאישור הכנסת, והן צריכות להתקבל תחת אישור הח"כים ואת הביקורת של חברי הכנסת. זה התפקיד שלהם, זה המשמעות שלהם, ולכן הם פה, הם לא יכולים לקדם הצעות חוק, לפחות שיבקרו את ההחלטות שמקבלת הממשלה לקורונה. אבל את רואה את ההתנהלות של יעקב אשר מהקואליציה, הולך מלא מלא עם נתניהו, עם הממשלה, ומיכאל מלכיאלי גם. כשהיו הערות, הוא תיקן אותם על הכנסות, עשה ויכוח מאוד גדול, הם לא עברו חלק, בסוף גם צריך להגיד פה הוא התקפל, אבל בסדר. ובמקרים אחרים גם, אבל אי אפשר... וגם מיכאל מלכיאלי שעכשיו מנהל את הישיבה הזאת, כי חבר הכנסת אשר חולה קורונה, ואנחנו מאחלים לו בריאות. זה לא הולך, אי אפשר שזה ילך... זה בסדר שזה לא הולך חלק, אבל אי אפשר... כל החלטה, סליחה, לאשר את הלימודים. זאת היום לא החלטה פוליטית של רם שפע, כיו"ר ועדת חינוך, כיו"ר הסטודנטים. האם זאת לא החלטה פוליטית? הוא רוצה לגזור קופון, זה ברור שהוא רוצה לגזור קופון. היום, כשההחלטות מתקבלות בתקופת בחירות, צריך להסתכל על כל החלטה כהחלטה פוליטית. ואני אוסיף עוד מילה על זה. אני אזכיר לך, דברים שאמרנו באולפן הזה. כל הזמן טענו שסגר זה כישלון. כל הזמן יש טענה בתקשורת, סגר זה כישלון. ואמרנו, כל מדינות העולם הולכות לסגר. נכון. האמת לא בצידם של חברי הכנסת מישראל ביתנו, כל מיני כאלה שפיצים. ובסוף אתה רואה שגם להניק פה סגר, זה משהו שמנהיג חזק יכול לעשות. הוא צריך לחבל את החברה החרדית והחילונית. רגע. שנייה, והחברה הערבית, הוא צריך לחבר נכון. את כולם. ואנחנו רואים מה קורה עכשיו, שיש משבר במישור הפוליטי. כמה קשה להכיל דבר כזה. את זוכרת, עכשיו בואי נזכר אחורה. כן. בסגר הראשון שהיה עוד ממשלת מעבר, ועוד כביכול זה, היה סגר יעיל, חתך תחלואה. כן. ואז כולם תנו פוליטי, את זוכרת, עידן רול הזכרה לצאת לרחובות,
ואיבת כן. ליברמן וכל מיני חקים איזה. כן. הגיע סגר שני, כבר ירדו קצת הקולות האלה, כי כבר הבינו שבסגר ראשון זה עבד וזה, ועדיין את זוכרת שגנץ עקב את הסגר איזה כמה כן, שבועות. כן, אבל כל וזה. הזמן תפתחו, תפתחו, תפתחו. אבל גם, שני, אבל גם עבד. עכשיו סגר שלישי, אין ברירה. אין ברירה, אנשים מתים. הכנסת העבירה את חוק הקורונה הגדול, זה ממש לא משנה, אין היום תקנות מעבר, גם אם נתניהו היה מאוד רוצה. כל החלטות חייבות לעבור את הכנסת. אגב, אם הוועדות לא היו מקיימות, החקים היו יכולים לא לקיים דיון בוועדה. אז התקנות היו מתקבלות, ישר עוברות למליאה, והן היו מתקבלות ברוב. עכשיו, רגע, בהתייחס לעולם. העולם כולו כן מבין את הסיפור של הסגרים, ואני רואה כל פעם מחפשים מדינות, את יודעת, מתחת לאדמה. בהתחלה הם משווים אותנו לאירופה, פתאום אירופה לא בעניינים, אז ניו זילנד ודרום קוריאה. מחפשים מדינות מתחת לאדמה. בסוף אנחנו במצב מצוין. רק בסוף השבוע נודע לי שלונדון, אנשים צבעו על הגבולות של לונדון כדי לברוח. נכון, לברוח יש עוצר מוחלט. אנשים רצו לברוח מלונדון, שוטרים עצרו אותם מלברוח, והיו שם... בוריס ג'ונסון עוד יש מכניס את הצבא על העניינים. בוריס ג'ונסון, עכשיו, ובוריס ג'ונסון יש לו בעיה במדינה שלו, יש לו מחאות גדולות במדינה שלו, ואני בכלל מדברת על איטליה. לאיטליה, רק בחודש ינואר... צרפת, גרמניה, סרביה. רק בחודש ינואר יגיעו החיסונים, מעל 1.5 מיליון חיסונים, רק בחודש ינואר. אפרופו, רגע, עוד מילה על החיסונים חייבים. הביקורת של התקשורת כעת בזה שישראל שילמה על החיסונים $30 במקום $15. אתם יודעים כמה עולה יומיים סגר? יום אחד של לקצר את המחלה הזאת עולה יותר מהפער הזה בכמה דולרים בחיסונים. וככל הנראה נהיה המדינה הראשונה המחוסנת. שלום להלל ביטון רוזן. שלום. מה נשמע? צהריים טובים. בסדר. טוב, תכף נראה קטע שלך מראיון... אתה יודע מה? תכף נראה קטע שלך מראיון עם פרופסור נחמנש. קודם כל, למה, מה אנחנו צפויים בשעה 5, ממש עוד 40 דקות? כן, אז בעוד קצת יותר מחצי שעה, 40 דקות, מדינת ישראל נכנסת לסגר שלישי, סגר שיהיה מאוד דומה לסגר השני. אני יכול להגיד לך שאנשים מאוד בכירים במשרד הבריאות אומרים שזה יותר דומה לריסון מודק ולא לסגר, עקב ההחלטה השערורייתית של ועדת החינוך לאפשר בעצם את הלימודים בכלל הכיתות. להבנתי הולך להיות מאבק די נחוש בישיבת הממשלה הקרובה לבטל את ההחלטה ובאמת להביא איזושהי החלטה חלופית עבור פרויקטור הקורונה ועבור שר הבריאות. מדובר פשוט בסתירת לחי מצלצלת. יתרה מכך, ההגבלות מותר. אני עוצרת אותך שנייה, לא הייתה אפשרות לקואליציה לחסום את הדבר הזה? כן, לא הייתה אפשרות לקואליציה לגייס רוב בוועדה? השאלה מי הקואליציה היום. חבר הכנסת רם שפע שיושב בראשות הוועדה, הוא מהקואליציה. נכון. אבל הוא מתנהל כאופוזיציה. אז באמת המצב המורכב הפוליטי שאנחנו מדברים עליו רבות, שעכשיו כנראה עד הבחירות, וייתכן גם שאחריהם, אותה ממשלת מעבר זה לא ממשלת המעבר שהתרגלנו אליה, ולמעשה כל אחד יפעל על פי גחמותיו. אז מבחינת ההגבלות, 1,000 מטרים של יציאה מהבית, מי שיפר את זה עלול להיכנס ב-500 שקלים, יציאה ממקום מגורים לצורך שהייה במקום מגורים של אדם אחר, אסור בתכלית האיסור, סגירה של מקומות ציבוריים, למעט חנויות מזון, פארם, אופטיקה, בתי מרקחת, כל מה שאנחנו מכירים מהסגר הקודם, שום דבר חדש, כמובן שפארקים, גני חיות וכדומה גם ייסגרו, וכמובן שההחלטה שהשתנתה היום זה שלימודים כן יתקיימו גם בכיתות ה' עד י', למעשה מגנים ואילך. חשוב לציין שהיום הסתדרות המורים הכריזה על סכסוך עבודה ועל שביתה, במידה ולא יחלו בחיסונים. של צוותי ההוראה. לכלל צוותי ההוראה. זאת אומרת שיש מצב שמי שיפוך את ההחלטה של רם שפע של ועדת החינוך, זה הסתדרות המורים, שאולי ישביטו את המערכת. כן, אני מקווה מאוד שבסופו של דבר מקהלת הכל סבבה, כמו שקראת להם, אולי כן יהיו... זה בר הבא שלא אני... אבל צריך לומר... אנשי ההסתדרות. יש פה טענה מאוד חשובה ורצינית, יש פה אנשי מערכת החינוך שפשוט מופקרים, ברגע שהם הולכים ללמד, זה הפקרות, כי הם יותר בקבוצות סיכון, הם יותר עם מחלות רקע וכו'. ברגע שהם לא מחוסנים, זה ממש להפקיר אותם בזירה. חד משמעית, בסופו של דבר חשוב להיצמד לעובדות. בכל מה שקשור לקורונה, מה שהביא את הגל השני והאכזרי ביותר, שאני מקווה מאוד שהגל השלישי לא יהיה דומה לו, זה פתיחת בתי הספר. ברגע שיואב גלנט, שר החינוך, לחץ שזה יקרה, וזה קרה, מי שזוכר, בית ספר שאני בוגר שלו, הגימנסיה העברית, היה שם מורה אחד שהשתעל במסדרונות ואמר, אין קורונה, אל תלכו עם מסכות. יולי אלדשטיין, בשבועות הראשונים של התפקיד, אמר, חם לילדים, מסכנים, תורידו להם את המסכות. והדבר הזה פשוט הפיץ קורונה לכל עבר. בסופו של דבר, כמו שפרויקטור הקורונה אמר, ומיד נראה במשפט אחד,
זה שעכשיו מאפשרים לימודים בכלל הכיתות, בכלל הגילאים, יעריך את הסגר ויפגע בכולנו. אז רעיון שערכת עם פרופסור נחמן אש, הערב בסיפור המרכזי בשעה 8 נראה את הרעיון המלא, בואו נראה עכשיו קטע קצר. אנחנו בהצעה המקורית שלנו חשבנו שצריך לסגור את כל מערכת החינוך כדי לקיים סגר מלא. קיבלנו בסופו של דבר את ההחלטה שלומדים עד כיתות ד' וי' י' ב' בגלל החשיבות של הבגרויות. מעבר לזה, זה יפגע משמעותית באפקטיביות של הסגר, יחייב אותנו לעשות צעדים יותר ארוכים, ובסופו של דבר יפגע בכולנו. טוב, אלה הדברים. עוד, עלל, עוד איזה משפט כן, בנוגע נמצא כרגע גם באתר ערוץ 20, עוד קטע מדבריו, שלמעשה הוא מטיל אשמה על המגזר הערבי, שהם לא מספיק מגיעים להתחסן. הוא אומר, כנראה שהם ניזונים שם מהרבה פייק ניוז, בהחלט אמירה משמעותית, ויתרה מכך הוא אומר, זה שממשלת ישראל לא קיבלה את ההחלטה על ריסון מודק בזמן, והתמאמה, זאת הסיבה שכנראה, אנחנו עכשיו נכנסים לסגר, יכלנו להימנע מכך. ואולי גם יותר משבועיים. זה אנחנו. חד משמעות, לא, זה בוודאות. 280 אלף נכון להיום מחוסנים במדינת ישראל. כבר 300 אלף, ברוך השם. מקום ראשון בעולם, עקפנו את בחריין. פר נפש, מקום שני, מדהים. מקום ראשון, ובאמת שפו. המדינה הקטנה הזו. לכל הנוגעים בדבר. מדהים, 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 מדהים. אבל קופות החולים קורסות. חבר'ה, בואו, יש לנו כמה... איך זה יכול להיות? כן, הכל קורס. בואו נדבר כמה דקות על... ראיתי חבר כנסת עומר בר-לב, חבר כנסת לשעבר, שמתלונן שהוא חיכה 12 דקות בתור. יש לה המון זמן. אתה יודע מה? אתה יודע מה? בתקופה להזכיר להם שבתקופה שלהם חיכו פה 12 שנים לניתוח. אצלי במשפחה שהמתינו 20 דקות על הקו, וגם בקופה שאני חברה בה לא צריך, אפשר באפליקציה, אבל לא משנה, היינו צריכים איזה משהו, המתינו 20 דקות על הקו, אמרתי, ברוך השם שאנחנו, יש לנו את זה, ונמתין גם חצי שעה אם צריך, ולא נתאמן, ונגיד תודה על מה שיש. בוא נדבר פוליטיקה. הביתה ימינה, מה קורה? מה קורה שם? ראיתי אתמול הקיצה של סמוטריץ' לנפתלי בנט. נכון, אז בעצם הסיפור, יש פה שני צירים מקבילים. אחד, נפתלי בנט מודיע ביום שישי, אני מזמין את הגולשים לבוא לצפות בראיון שעשיתי אצל אופירה וברגו, הראיון המלא יהיה בפייסבוק שלי במוצאי שבת. נפתלי בנט מצייץ במוצאי שבת, פוסט ארוך, למה הוא לא, למה הוא החליט, לא, סמוטריץ', למה הוא לא מתראיין בשבת? כביכול בלי קשר, בלי זכור כמובן. ולמה הוא לא מתראיין לפני שבת? תמימות כזאת, כל כך שבת. אגב, צריך להגיד, נפתלי בנט זה לא פעם ראשונה שהוא מתראיין לכאלה מקומות, בטח לא אצל אופירה וברקו, זה כן פעם ראשונה שהוא ממש מזמין את הגולשים לצפות במשהו שנעשה בשבת. בסדר. לא מצולם, זאת, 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 כן, זאת, לא מצולם, בסדר. אגב, זה נושא פרטי לא פשוט, כן. זה משהו אחר, סיפור אחר. בצלאל סמוטריץ' רוצה להיות מנהיג הציונות הדתית, יור הציונות הדתית, הוא רוצה לבדל את עצמו בכל הנושאים הדתיים והרוחניים שנפתלי בנט כל הזמן בורח מהם. ואגב, זה טוב לנפתלי שבצלאל במקום הזה. במקביל, ברקע, יש התרחשות פנימית בתוך ימינה על סדר קביעת המקומות ברשימה. אנחנו מכירים את זה משלוש מערכות בחירות קודמות. הנה, גם עכשיו הגענו לדבר הזה. עכשיו אולי אפשר להגיד באמת שהבחירות התחילו עם הקרב המגזרי התחיל. בטלל רוצה 50% ברשימה. אני נותן לך את קולות הציונות הדתית, לפחות חצי מהם. אני דורש גם את המקום הזה, את המקום שלי. אומר נפתלי בנט, אתה נהנה מההצלחה שלי בעצם בסקרים, את ה-12-13 מנדטים, אתה לא יכול להביא לבד, אתה עומד על 4-5 מקומות, אתה תקבל את המקום היחסי שלך ברשימה. 3-4 בעשירייה, בצלאל אגב בעשירייה השנייה דורש 1-3. בצלאל זה בעצם אומר 3 מקומות, משהו כזה. כן, משהו כזה בעשירייה. 3.5. בעשירייה השנייה, כן? נוטציות. אבל זה בהם, וכמובן, החשש הגדול בעצם זה שבנט ב... בשמני טיים, ב-99, בדקה ה-99, בהגשת הרשימות, יפנה גב, יפנה את העורף לבצלל, וילך להקים רשימה עם גדעון סער. אנחנו זוכרים, היינו בכנסת הרי, בסגירת הרשימות האחרונה. בדיוק, בדיוק, מה שקרה עם כל הבית היהודי, ועוצמה יהודית וכו'. אומרים עוצמה יהודית, אף אחד מהאנשים של בצלל סמוטריץ' לא פנה אלינו, אל תכניסו אותנו לתוך המשחק. הערכה שלך, הם ירוצו ביחד בסוף? כן, אני חושבת שהם ירוצו ביחד, זה בעיקר קרב האשמות ביניהם, באמת, על המקומות, אבל אם זה יחריף, ואם הטונים יחריפו, ואם נפתלי בנט פתאום ילך אולי לסגור קודם עם הבית היהודי, ואם בצלאל סמוטריץ' פתאום ילך ויסיף עכשיו עוד אנשים, והוא הולך, הוא מתכוון לעשות את זה, לשים אנשים משלו מהציונות הדתית, שהם חלקם אפילו נקרא לזה סלב במגזרים, אנשים שיכולים למשוך קולות בתוך המגזר, אז זה יכול להביא לאיזשהו פיצוץ. הרב פרץ, מה יהיה איתו? אני משערת שכוונתו, לא משערת. הוא מתכוון לפרוש במתי וכאשר
זה לא, מעניין. זה כרגע לא, יחזור לא על הפרק, אבל יש ב-19 בינואר פריימריז בחירות ליו"ר הרשימה של הבית היהודי, אני משערת שעד אז הוא כבר לא יהיה חלק. צפוי להיות מודח בפריימריז, הוא ימשיך להיות שר. בהגירות. רגע, הלל גם רוצה להתייחס לעניין הזה. אבל לא יו"ר הרשימה, סליחה. כן, הלל. כן, נפתלי בנט מוציא לפני מספר דקות את ההודעה הבאה, הסגר השלישי הוא פוליטי, ולא היה הכרחי, בשעה זו מיליוני אזרחי ישראל נכנסים לסגר שלישי פוליטי, זה לא חייב להיות ככה. ממשלת נתניהו והשרים שמו שיקולים פוליטיים מעל המהות, ולכן הגענו לזה, צריך להניח בצד את המחלוקות, להשתלט על הקורונה, לשקם את הפרנסה ולאחד את העם. חשוב לי להגיד משהו שחשוב שיאמר. בסופו של דבר, אם הסגר הזה היה פוליטי, אז הוא לא היה סגר, והיינו רואים דברים אחרים. ללכת ולהכניס מדינה שלמה לסגר בזמן בחירות, זה לא מהלך שמבחינה פוליטית הוא נבון. לעשות איזשהו הון פוליטי כנגד הסגר, ולגרום אולי לאיזשהו גל של אנשים שיסרבו להיות ממושמעים לסגר, בזמן שאכיפת החוק, השוטרים וכל הפקחים עייפים מאוד וקשה להם מאוד להתמודד עם האכיפה כמו שצריך, זה פשוט חוסר אחריות, ובאמת חשוב שכלל המנהיגים, מכלל המפלגות השונות, אופוזיציה וקואליציה, יבינו את מה שפרופסור אש אמר לנו היום, ואנחנו נשדר את זה בסיפור המרכזי הערב, עוד פוש קטן, רואים את האור בקצה המנהרה, יש תקווה, תתאפקו, אנחנו בסוף. זה לא להאמין שאנחנו מתווכחים על הדבר הזה. אני מסכים איתו בכל מיני. אנחנו חודש לפני, בעזרת השם, חזרה ל... זה כל כך תמוע הדברים יש שבהם. מה הרווח הפוליטי? סגר פוליטי, מה הרווח? מה, סגר מביא מנדטים? מה, לנו, איזה אמירה זאת? טוב, חברים. אבל אני רוצה להתייחס רגע לסמוטריץ' סמוטריץ' ובנט. לא דיברנו על אלקין, לא דיברנו. על לאט לאט. כאילו לא היה פה כלום, כן. בנט, יש לו בעיה ישנה, בעיה אחת, קוראים לה טיימינג. הוא עושה הכל נכון, אגב. הוא עושה את זה נכון, זה מדהים, מהסיבוב הראשון. הוא עושה הכל נכון. תמיד הטיימינג מתפקשש לו. כמה הוא נערך? שבוע שעבר, שבוע שעבר, הכרזה על רצון הממשלה, כבר חודש מתכוננים לזה, 10 דקות אחרי הכרזה, אף אחד בישראל לא דיבר על זה אפילו, לא, זה נמחק. למה? כי אלקין יצא עם הטיימינג שלו. כמה עכשיו... הוא התכונן להכרזה הזאת, חודשים הוא התלבט לגביה. אותו בעיה של טיימינג יש לו בסיפור הזה של המסע מתן. הוא היה הרי תקופה עם 20 מנדטים בסקרים. כן. בזמן הזה הוא יכול לבוא לסמוטריץ' מבליונות, אני תקשיב, אתה, סמוטריץ' כולם מביא את הארבע שלו, בסדר? כן. נקרא זה את הבייס. אתה מביא את הארבע שלך, אני יש לי 20, ניתן לך 2 בעשירייה הראשונה, 2 בעשירייה השנייה, איך להוציא אותו בזול יחסית, בסדר? הוא לא סגר איתו, חיכה, הגיע שר, וכצפוי, הרי לא היה פה משהו מפתיע, כולם ידעו שבנט יחזור לגודל טבעי, דיברנו על זה פה באולפן, שאם הוא יסיים עם 8-9, הוא יגיד תודה יפה, כן? עכשיו, סמוטריץ' אמר לו, חביבי, כשאתה מתקרב ל-89, אז אתה תלוי בי כבר. פתאום אחוז החסימה מתקרב, פתאום אתה לא יכול בלעדיי, בוא נתחיל ריצ'ראץ'. בצלאל צודק בדבר אחד. חברים, עם כל המאבקים של ימינה, ויש לי הערכה לימינה, בסוף אנחנו נמצא איתם ב-7-8 מנדטים. במקרה טוב, בואי נגיד שאנחנו לארג'ים איתם. יש צופים שזה מעניין אותם. לא, זה מעניין מאוד. זה מעניין מאוד, אבל אני אומרת, עם כל הריבים ביניהם בסוף, וגם כולנו ראינו, בוא נגיד, ראינו הכל. כן, בצלאל צודק, בדרישה שלו לסגור רשימות עכשיו. אגב, זו המלצה לכל המפלגות, כולל השמאל, שאנחנו נראה הרבה מאוד פיצולים ופירודים. צריך לומר, הרשימות נסגרות בשבוע השני של פברואר, משהו כזה, 45 יום. היום ועדת הבחירות המרכזית של הכנסת מפרסמת את כל הלוז המלא שלה לקראת עד לבחירות, עד ה-23 במרץ, ובאמת בשלישי לפברואר, ברביעי לפברואר, נסגר השירות. 48 שעות לפירת הרשימה. אוקיי. אני צריך להגיד עוד מילה, הציונות הדתית למדה פה מהחרדים, והחרדים למדו מהמפלגות היותר אחראיות בקטע הזה, כי אנחנו זוכרים, מי שזוכר את המפלגות החרדיות עד לפני כמה שנים, סגירת הרשימות זה היה סיוט. אנחנו נכנסים לחדר הוועדה בדקה עם 5 רשימות חילופיות, ואז מתחילים קטטות וטלפונים כן, וזה. כן, כן, כן. וזה, ופתאום החרדים דווקא סוגרים טוב, גם חברים. לפני, בנחת. עוד נדבר על אלקין ועל הליכוד. עוד נדבר על אלקין, הליכוד ושר בהמשך התוכנית. חברים, פרסמות, אנחנו מיד חוזרים. טוב, רק נעדכן, סנגרי ראש הממשלה הגישו בקשה לביטול כתב האישום, מאחר והיועץ המשפטי לא אישר בשום מסמך את פתיחת החקירה. אנחנו נעסוק בזה בהמשך, זה יתקבל בדקות הקרובות, אנחנו נעסוק בזה בהמשך השידור. אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם הרב מנחם פרל. שלום כבודו, מה שלומך? שלום וברכה. סגן אלוף במילואים, לשעבר הרב הראשי לכבאות והצלה, וכיום יושב ראש מכון צומת. אנחנו רוצים לדבר על אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, ועל הבקשה שלכם מהשר לביטחון פנים
לפתוח בוועדת חקירה חיצונית על סיבת מותו, על איך נגרם מותו. כן, הבקשה היא, האמת כך נוסחה, ואני חושב שהיא רחבה קצת יותר, משום ש... קודם כל, נהרג פה אדם. זה דבר מאוד חריג בפעילות משטרתית, במדי סביב חשד מסוג כזה, והוא לא נהרג מתוך טעות או רשלנות, אלא הוא נהרג מפגיעה מכוונת, כך זה נראה לפחות, של רכב המשטרה, ניגוח מכוון של רכב המשטרה ברכב הבחורים הללו, וזה שהרצפה לא רעדה, אני חושב שזה דבר קשה וחריג ביחס לחברה הישראלית, איך זה קורה דבר כזה. ימר שי הוקם לפני כמה עשרות שנים בעקבות באמת אירועים קשים ותחים קשים. במשך השנים כך נראה שהוא לא מוכיח יעילות, מגביר אולי שנאה וכיתוב במקום להרגיע את השטח. סך הכל תפקיד המשטרה זה לדאוג לשלום ושווה, לחיים שאנחנו נוכל לחיות את חיינו. וכנראה, לא יודע, או איזו מחלקה בפנים, אולי כל הימר, אני באמת לא בקיא בפעילות המשטרה, בתוכה, נראה שהתוצאה היא הפוכה, ואולי צריך לבדוק אם בכלל ימר שי, אותה מחלקה היא מיותרת. מעבר לזה שהשוטרים ספציפית עצמה, אני חושב, שמעתי שהולכים להשים אותם בהריגה ברשלנות או משהו כזה, לא רשלנות, הייתה פה כך מסתבר, כך נראה לנו מבחוץ, פגיעה מכוונת, ואכן זה הריגה, הריגה לכל דבר, ואם זה שיטה, אז זה לא רק השיר גימל, זה לא רק השוטרים, זה גם מי ששלח אותם, מי שיצר את השיטה הזאת. ככה אתה מעריך שהיה פה כוונה להרוג? לא, חלילה, הייתה כוונה אבל לנגח. זאת אומרת, מי שזורק אבן, גם אם הוא לא מתכוון להרוג, אבן יכולה להרוג ואבן הרגה כבר כמה פעמים. הזריקת אבן היא כמוה כניסיון רצח. זריקת בקבוק תבערה, נהרגו כבר כמה וכמה אנשים, זה ניסיון רצח. יש גם, ראיתי, זה הוראה כזאת לחיילים, שבקבוק תבערה לא נחשב כמו נשק, לכוונה. זה הוראה רשלנית, אולי מפחד, מאנשים שהתבלבלו, שלא זוכרים שאנחנו כבר מדינה עצמאית, אנחנו עדיין חיים בגלות, מפחדים מהפריץ, ורק כשהכדור בדרך אלינו אפשר לנסות לעצור אותו. זו טעות, טעות בקונספציה, אני חושב, ושהיא הידרדרה במשך השנים, לא תמיד זה היה ככה, זה עלה וירד. ואני חושב שגם במקרה הזה של אהוביה, קודם כל התוצאה היא טרגית, ואני לא רואה אמות סיפים כל כך רעודות, כולם עסוקים, באמת יש לנו באמת דברים חשובים אחרים, בחירות, אני אומר את זה באמת בציניות, אבל ככה זה נשמע, והקורונה, שזה לא כל כך בציניות, אבל הדבר הזה הוא חריג מאוד, לא ידועים לי הרבה מקרים כאלה מקום מדינת ישראל, ששוטרים הרגו. כשאתה אומר, אמות הסיפים לא רעדו, בוא יותר נמחיש את זה, כי מה, אתה מרגיש שהתקשורת זה לא מספיק? ראיתי אתמול כל מיני ידיעות, מותו של נער הגבעות, או כל מיני אמירות כאלה, כאילו, אתה יודע, כאילו זה פחות מחשב. כן, אני חושב ש... תראה, קצת קשה למדוד את זה, זאת אומרת, לי אין את היכולת למדוד בפריים טיים כמה מקדישים לדבר הזה וכמה בחיבה. לא בגלל שחיבה למעשיו של הנער או לחבורה אליה הוא משתייך, יש לי הרבה ביקורת עליהם וזה בסדר. זה בסדר גם שיהיו אנשים עם דעות אחרות, לא בסדר שיהיו אנשים עם מעשים בניגוד לחוק, אבל זה בשום פנים ואופן לא מתיר, לא להתעלל, לא לפגוע. ובטח לא להרוג. עכשיו, זה לא מתחיל כאן. אני חושב שהאמות הסיפים היו צריכים לראות מאז שנשלחו שוטרים על סוסים לרוצץ גולגלות של נערים ונערות בהמונה. שם זה התחיל, והכרתי מקרוב מאוד שוטרים בדרגות מאוד בכירות שנהנו מהדבר הזה להקות בעלות על ראשים של אנשים, נפצע שם גם מוטי יוגב ואנשים אחרים, נכון. שלא באו שם להתפרע בלי שום צל של ספק. שם היו כבר צריכים לראות אמות הסיפים. וזה לא קרה, והדבר הזה מתגלגל במשך הרבה שנים. ושוב, כמו שאמרתי, היחידה הזאת, במקום להשקיט את השטח, רק גורמת תסיסה וקצנה. שוחחתם עם שר לביטחון פנים אמיר אוחנה? הוא ענה לכם? היה איזשהו קשר? לא, אני לא יזמתי את העצומה הזאת. Okay. פנו אליי מי שיזמת, אפילו לא זוכר מי, שיזם את העצומה והכתים את הרבנים. בשביל לחתום על הדבר הזה, הייתי מוכן להפיס את זה לדעתי האישית, זה אין איזה שום קשר לאוכן צומת, אנחנו רק עוסקים בהלכה וטכנולוגיה באוכן צומת, ומעבר לזה לא עסקתי בתחום הפוליטי מה שיש מאחורי זה. גרינצייג, אתה רוצה מילה על זה? אני אגיד לך, יש פה איזו משוואה, איזו סימטריה שצריך להפוך אותה, לא לשנות אותה. ראינו שני דברים בשבוע האחרון, היה את הסיפור של סנדק מצד אחד, והיה את הסיפור של החייל עם הבקבוק תבערה מצד השני. והמשוואה צריכה להיות הפוכה.
כשמגיע מחבל שמנסה לרצוח חייל, הוא צריך לסיים כגופה. וכשמגיע יהודי שלכל היותר יש איזה חשד שאולי הוא זרק אבנים ואולי זה, הוא צריך לסיים בחיים. וזה צריך לשים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. תראה, יש פה משהו יותר עמוק. תראה, קודם כל, עצם המרדף. אני, ממה שאני מכירה את הנחיות המשטרה, אסור לערוך מרדף. זה. אם באמת היה שם... בטח לא בכבישים כאלה. ממה שאני מכירה, אסור לערוך מרדף. זה ההנחיות שאני מכירה, אולי יש פה שינוי בהנחיות. מעבר לזה, אם היה ניגוח של רכב ברכב, זה כבר... אני לא יודעת אם רצח, אני קשה לי... תראה, בכל זאת זה שוטרים שלנו, של מדינת ישראל, קשה לי עם האמירה של רצח, אבל בכל זאת, אין שום דבר שמאפשר להם לעשות דבר. כשמישהו יורה במישהו, זה רצח, הוא בא להרוג אותו? כשמישהו נוגח ברכב של מישהו, הוא בא להרוג אותו? אין חוכמות. לא משתמשים ברכב בשביל ללחוץ יד. כאשר אדם זורק אבנים לעבר חיילי צה"ל ויורים בו על מנת להרוג, זה משהו אחר. זה אתה יכול להגיד שהוא מהווה איום. בוא נראה שעושים את זה, ולא עושים את זה. אפילו בקבוק תבערה, ראינו מול החייל הזה, ההנחיות, ראינו עכשיו נחשף איזה מצגת שמלמדים חיילים ליד הקו, בקבוק תבערה, זה לא סכנת חיים. כשהמשוואה תשתנה, ויהיה גם מול זורקי אבנים ובקבוקי תבערה, כשזה חי, כן, ירי בחזרה, אז אפשר להבין, אפילו שזה נורא קשה, גם כשיהודים עושים את זה, אבל אנחנו מאוד, מאוד, מאוד לא שם. ברור. טוב, וצריך להגיד, המשפחה יושבת שבעה, ובאמת אירוע מאוד מאוד קשה, נער בסך הכל בן 16 וחצי. הרב מנחם פרל, תודה רבה שהיית איתנו. אתה מוזמן להישאר גם לשיחה הבאה, אולי זה יעניין אותך, אולי תרצה להתייחס אחר כך. נערוך שיחה עם חבר הכנסת לשעבר מוסי רז, שלום. שלום, יערה יקרה, מה שלומך? בסדר גמור, איך אתה? חוץ מזה שאנשים מתים, אני באופן אישי בסדר גמור. מה אתה חושב על האירוע הזה? תראה, אני כתבתי מיד לאחר האירוע. קודם כל אני משתתף בצער של משפחתו של הילד, צריך להגיד, אוביה סנדק. זה אירוע ברור של אלימות משטרתית. אבן היא דבר מסוכן, אני לא אומר שהוא זרק אבן או מי מחברה, ואין לי הוכחה, אם כי... בדי שהוא נחשד בזה, אבן היא דבר מסוכן, אבל לא מצדיק ירי, לא מצדיק נגיחה במכונית, לא מצדיק שילד שזורק אבן יחזור להוריו בבית הקברות, כגופה יחזור להוריו רק לצורך הלוויה. אין שום הצדקה לזה, זה לא קשור. הילד יהודי, לא יהודי, זה בכלל לא מעניין, וזה, אני חושב, ציון דרך עצוב, בתולדות היחסים בין המשטרה לבין אזרחי ישראל, שכמובן בשטחים זה קורה הרבה, אבל זה קורה לאחרים. איך אתה היית חושב שצריך לטפל בזה? השר לביטחון פנים, אולי המפכ"ל, ממלא מקום, או מי שייכנס עכשיו? תראי, צריכה להיות חקירה. אני גם לא מי יודע מה סומך על מח"ש, כי אני רואה איך הם מטייחים, אבל אני לא בטוח שיש ברירה אחרת. צריכה להיות חקירה, זה כמובן לא רצח, אני מסתייג מהדברים האלה, ברור לי לחלוטין, שאף אחד מהשוטרים לא התכוון לרצוח, לא התכוון להרוג, אבל הייתה שם, בלי ספק, רשלנות פושעת, לא יודע בדיוק מה הם חשבו לעצמם, שגרמה לתוצאה הטרגית הזו, ואני חושב שכששוטר או חייל הורגים ילד, חייבת להיות חקירה. כן. אני לא יכול לקבוע עכשיו מה תוצאות החקירה, בשביל זה אני רוצה חקירה. כן. אתה רוצה לדבר גם על המחאה שלקחת בחלק אתמול? איפה, בבלפור? כן. כן, תראי, אני חושב שזו מחאה חשובה ביותר, אנחנו מוחים נגד השחיתות, בעד הדמוקרטיה. אגב, אני דיברתי אתמול בכיכר, וגם הזכרתי את המקרים של פגיעה בחרדים, וגם מזכמותי מקרים מהסוג הזה, משום שאני, כשאני יוצא להפגין, אני יוצא להפגין נגד נתניהו, ונתניהו באמת, באמת, לא מעניין אותי, בטח כשאני רואה את האלטרנטיבות, אני יוצא להפגין נגד השחיתות, ונגד המושחתים כולם, וכאלה יש רבים לצערי הרב, אבל אני יוצא להפגין בעד חופש הביטוי, ולכן, בדיוק כמו שאני... מוסי, אבל יש לי שאלה, יש לי שאלה. שאתה מדבר על אהוביה סנדק בקרב חבריך, אתה יודע, באותו מיליה, וגם על אסתר אורגן, השם יקום דמה, שראיתי שגם עליה דיברת. איזה תגובות אתה מקבל?
תקופות של אהדה. אני חושב שאת יכולה להסתכל בדף הפייסבוק שלי, שהוא דף שיש בו הרבה תקופות, כן. אפילו אלפי תקופות בפוסט, ואני מקבל בו הרבה קללות ונעצות. נדמה לי שבמקרים האלה לא קיבלתי. כן, היא שומעת כינויים כמו נער הגבעות ומותו של נער הגבעות, וקצת אני מרגישה נימה של בוז סביב כל מותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. מאיפה? ממני שמעת בוז? לא, ממך לא. ממך לא. הייתי חד בוז, לא הייתי יוצא. ממך לא, עלית כאן ואמרת את הדברים. ממך לא. לא רק זה, כתבתי על כך, תשמעי, אני צריך לבחור מה לכתוב בדף הפייסבוק והטוויטר שלי. לא כל דבר אני יכול לכתוב. היום אומרים לי, למה לא כתבת ששרפו עץ השוח? כי עם כל הכבוד, עץ זה לא כמו בן אדם. ויש לי כבוד לעץ, כן? אז תראי, יכול להיות שיש גם תגובות בוז. הארץ הזו מלאה שנאה, והשנאה, למרות שהיא נמצאת יותר בצד אחד, היא לא שייכת רק לצד אחד. ויכול להיות שיש גם תגובות בוז, אבל אני לא ראיתי ודאי תגובות שאומרות, מגיע לו. כמו שאני רואה שרק שלושה שבועות לפניו, או פחות משלושה שבועות, שבועיים לפניו, נער בדיוק באותו גיל, אפילו יותר צעיר בשנתיים, עלי אבו עליה, שהיה בהפגנה, ואנחנו לא יודעים, אולי ידע אבנים, אולי לא, כי החייל בכלל אומר שהוא לא כיוון אליו לחייל אחר. אז אני ראיתי את התגובות שמגיע לו, שמחבלים צריך להרוג, וטוב שהרגו אותם, וכן הלאה וכן הלאה. לא ראיתי תגובות כאלה במקרה של אהוביה. אני לא בטוח, אני לא השתמשתי בביטוי נער גבעות. נראה לי שההשוואה שלך קצת מוזרה. כפי שאמרנו, אתה יודע, היה פה מרדף משטרתי, אם היה נתפס באותו רגע מיידי את האבנים, היה פה שיח אחר לגמרי. אם היה פה נער ש... אני מסכים שההשמעה מוזרה בעינייך, כי עלי אבו עליה לא נחשד אפילו בזריקת אבנים, ועוד אהוביה כן נחשד בזריקת אבנים, לא אומר שהוא זרק, אין לי הרי שום מושג. אני שמעתי דברים אחרים לגבי האירוע הזה, אבל בסדר. זה היה הפגנה עם שלטים או זריקות אבנים? לא, קיבלתי למפגין אחר, זה מה שהוא אמר. אבל כך או אחרת, גם מי שזורק... אז כן היה יידוי אבנים, רגע מוסי, אז כן היה יידוי אבנים? הוא כן ידע אבנים? איפה? במקרה של עלי אבו עליה? כן, כן. לפי מה שאני שמעתי, תשמעי, אני לא הייתי שם. אוקיי. לפי מה ששמעתי שנטען על ידי החייל שירה, היה, והכל אני שואב מהתקשורת, כן? היה יידוי אבנים, אבל לא של אותו אחד שנהרג. אני אומר יותר מזה. גם אם אהוביה זרק אבנים, וגם אם עלי זרק אבנים, זה לא סיבה שילד יחזור מת הביתה. זה פשע. אם תפסתם מישהו זרק אבנים, בבקשה, שישב קצת בכלא. טוב. תראי, אני אומר את זה, אני יצא לי לרדוף הרבה הרבה מחיי אחרי מיידי אבנים, וגם יצא לי להיפצע בפנים, להגיע לברזילאי, לא משהו רציני, אבל לא כל כך נעים. אז אני אומר את זה גם מניסיון. לראות על מיידי אבנים, זה דבר לא נורמלי. זה דבר לא שפוי. נזכיר גם ש... גם לא נפגוע עם רצל, ברור. נזכיר גם שעידוי אבנים הוביל להרג של אנשים, וגם את זה אנחנו זוכרים. ברור, ברור לחלוטין, אבל התגובה הובילה להרג הרבה יותר גדול. מוסי, כן, בוא נשאיר חצי דקה לפוליטיקה, נראה לי שהדברים ברורים, נראה לי שהעברנו את הדברים. רק חצי דקה? כן, נו, בכל זאת, מה קורה? אתה לא מתכוון להצטרף למרץ? או להתמודד במרץ? אני לא יודע אם יש התמודדות, אם תהיה התמודדות, אני אשכול אם להתמודד או לא. כן, נראה אותך ש... הבנתי שלפחות על רשות הרשימה כן יש רצון לפריימריז. לא, אני לא יודע כרגע על מישהו שהודיע שהתמודד לרשות הרשימה, ראיתי שאיר גולן הודיע שלא התמודד, ואם מישהו ירצה להתמודד, יש לנו חוקה מסודרת, יש לנו ועידה, של 1,100 איש, אני לא חושב שאנחנו נלך לפריימריז, בפעמים שעשינו את זה, לא הרגשנו התלהבות מהדבר הזה, ובטח לא עכשיו, בתקופת קורונה, ללכת לשאול, אבל 1,100 איש יצביעו, אם זה בקלפי, אם זה בצורה אלקטרונית, והטוב מכולם יבחר. אתה חושב שמרץ, אנחנו נראה חיבורים בבחירות הקרובות? תראי, זו שאלה טובה, אני לא יודע למי עוד אנחנו יכולים להתחבר ולא התחברנו. אני הייתי רוצה לראות חיבור יהודי ערבי. אני הייתי רוצה לראות את מרץ, שיש בה נציגות ערבית יותר גדולה,
אני לא מתרשם שהרשימה המשותפת מעוניינים להצטרף, להתאחד במרץ, כן? יש הבדלים, אבל... כן, אבל גם חבר הכנסת בסוף ממוצא ערבי שהיה בפעם הקודמת נדחק למקום אחר, כלומר, הזיזו אותו. אני הצבעתי, לכן הצבעתי נגד זה, יצאתי בחריפות גדולה נגד זה, ואני חושב שהשריון של יאיר גולן על פני עיסאווי פריג' היה מהטעויות הגדולות ביותר בתולדות מרץ, ש... אנחנו שילמנו עליה גם מחיר יקר. אוקיי. מרץ ומפלגת העבודה יחד קיבלו 7 מנדטים, או יותר נכון 6 בבחירות האחרונות. איזה תשלום יותר יקר אנחנו יכולים לשלם? טוב, חבר הכנסת מוסי רז, חבר הכנסת לשעבר מוסי רז, תודה רבה. לכן, תודה גם לך. כן. משפט, כי אנחנו מתקדמים, כן. שאלת אותו אם יש חיבורים צפויים או זה, אני צריכה לשאול אותו אולי אם יש, אם הוא מתכוון לרוץ בנפרד, כי יש שם כאלה טרנד של לרוץ במפלגות עצמאיות, כן, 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 אולי מתפרקו, אבל כן. כן, למרות שמוסי רז לא זה. טוב, הרב פרל, תודה שנשארת איתנו, ואם אתה רוצה להגיד איזה מילה, אתה מוזמן. תודה, תודה רבה. שפי פז מצטרפת אלינו, שלום. שלום. מה נשמע? שלום. מה? מה קורה? תשאיר, אני יוצאת מפה מהבית, אני מקווה. הכל בסדר. את במעצר בית, נכון? כן. כן. היום היה דיון, היום היה דיון בבית המשפט? כן, היום בבית המשפט, רצו, המשטרה עשתה להאריך בעשרה ימים, השופט נתן להם רק עוד יום. עוד יומיים? כן, זה רשמית 3 ימים, אבל זה נגמר ביום 3 בצהריים. אלא אם כן, אלא אם כן, עד אז הם יגישו כתב אישום, והם מתכננים... עם הכתב אישום, להגיש בקשה למעצר עצום ההליך של מעצר בעל. כן. אני מבינה שאת מדבר, אני מבינה שמשטרת ישראל תפסה ארגון טרור. כן, האימתני מאוד. שפי, על מה את במעצר בית? על מה את במעצר בית? בוא נזכיר, היה אירוע של כניסה למתחם של גן ילדים, של ילדי עובדים זרים, מסתננים, you name it. ועל זה נעצרתם? אבל הקטע, כן. הקטע הוא שלא על זה אנחנו נוצר בית. אז מה זה הסיפור? אירוע ש, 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 זה היה טריגר, אוקיי? במשטרה הסתבר לנו שהיו המון תיקים של גרפיטי מוכנים, הם חיפשו את הטריגר. זה משהו שיעשה מספיק רעש כדי שזה יעבור בשלום, כל ההתעללות הזאת על בסיס גרפיטי. רגע, רגע, שפי, את במעצר בית בגלל גרפיטי? כן, חד משמעית, ואני אגיד לך למה. הטיעון למעצר בית, התירוץ למעצר בית, זה שיבוש הליכי חקירה ומסוכנות. טוב, את יודעת, מסוכנות. Okay. בעיקר שיבוש הליכי חקירה. אין, הסיפור של גן הילדים הוא פשוט. מה שהיה שם היה, הכל צולם, יש במשטרה הכל, הם לא צריכים לחקור שם. אז מה יש לשבש, מה יש לשבש חקירה? נכנסתם בסדר? אני לא יודעת. נניח שיכולים לעצור אתכם על השגת גבול בסדר גמור שיבדקו את העניין הזה. מה יש פה שיבוש הליכים? אני לא מצליחה להבין מה קורה. אני לא יודעת. אנחנו שאלנו היום בבית משפט, שאלנו, עורכי דין שלי שאלו, על מה? המשטרה תפסה לי את הטלפון, הורידה ממנו הכול. המשטרה תפסה לי את הכונן מחשב, שעליו ישנו כל החומר של המאבק, לקחה את כולו. יש, אני לא מחקתי כלום, אני לא שיבשתי כלום, אני לא אלמתי כלום. יש להם את כל מה שהם צריכים. את רוצה באמת לדעת למה הם מחזיקים אותנו מעצר בית? כי הם לא רוצים שנהיה ברחובות, בעיקר לקראת הסגר, שתביני. הם לא רוצים אותנו שנסתובב ברחובות ונצלם איך הם לא אוכפים את הסגר, ואיך המסתננים ממשיכים לפתוח את החמאות, וכל זה קורה. נוח להם נורא שאנחנו יושבים בבית. עכשיו, יש פה, הם בונים לנו תיק, חבל על הזמן. רגע, שפי, אני חייבת פה משהו לקונטרול, חבר'ה. לא פגיעה במבקשי מקלט, ממש לא. ממש לא. מסתננים. מסתננים, חברים. כן, שפי, תמשיכו. לא אצלנו, לא אצלנו. תמשיכו, כן. תקשיבי, בסופו של דבר, בוא נדבר דקה, שנייה, חצי דקה, על הגן ילדים. כי על זה עושים את הרעש, וזה התירוץ לפגוע בזכויות שלנו. תביני, אם היו עוצרים אותנו, שולחים אותנו, אני כבר 10 ימים במעצר בית. אם היו עושים את זה, ועוד היה לי מעצר, מעצר. אם היו עושים את זה על גרפיטי מחתחילה, יכול להיות, יכול להיות שאפילו אנשים שלא אוהבים אותי במיוחד היו קופצים. ברגע שעשו את זה על, הגבישו את זה על הגן ילדים. מה שקרה בגן ילדים זה פשוט, יודעת שאנחנו מתעדים הכל, נכון? אחרי מגן הילדים, במשך בחמרות, בקטטות, בכנסיות, אנחנו פשוט מתעדים כל מה שקורה פה. הגענו למקום, ראינו דלת פתוחה, שמענו בפנים שירה של ילדים, נכנסנו לראות מה קורה. ראינו שזה גן של יוניטף, צילמנו תמונה או 2, הגננת יצאה לקראתנו,
היה לכם איזשהו מגע עם הילדים שם? היה לכם איזשהו מגע עם הילדים שם? שום מגע עם הילדים, היינו מרחק 30 מטר לפחות מהילדים. הילדים לא בחו, הילדים לא נכנסו לפניקה, הילדים לא הסתתרו מתחת לשולחנות, זה הכל שקרים, כי הכל מצולם. אם היה, אני צילמתי, הגננת צילמה. אם היו בוכים ומסתתרים, תאמיני לי, הייתה מצלמת. לא, אבל אוקיי, בסדר, הדברים ברורים, שפי, אני בעיקר אבל מתייחסת, אני בעיקר מתייחסת לשימוש במעצר בית כאיזשהו, הם עושים את זה ככלי הענישה, זה צריך להיות כלי שמסייע לחקירה. מה הסיפור, איפה ארגוני זכויות האדם, בוא נשאל ככה, איפה ארגוני זכויות האדם שנאבקים כל הזמן על מעצרי שווא ועל התעללות זה, ובמיוחד שמדובר באנשים שהם אקטיביסטים, איפה זה קורה? לא קורה, תקשיבי, אין. זה לא אותו דבר, אין. זה לא אותו דבר. לא, להפך, מה שאני שומעת מפעילי זכויות אדם, זה שמחה. זה שמחה וקריאה לשלטונות לזרוק אותי לכלא למאסר עולם. תקשיבי, זה מטורף. אנשים שהם אקטיביסטים, אנשים שכל הזמן יוצאים נגד המשטרה, אנשים שמדברים על הפרת זכויות אדם, קוראים לזרוק אותי לכלא למאסר עולם. על מה? בוא ניקח דבר הכי חמור שעשינו, אוקיי? נגיד שנכנסנו לגן ילדים. כן. לסגת גבול, אולי, אני לא יודעת, זה מה שמשימים אותנו. אוקיי. סגת גבול והתפרעות. כן. אני לא הולכה למסע העולם. כן. ושמחים, מבסוטים. אני אזכיר לך עוד דבר. בבלפור, בהפגנות בבלפור, היו המון המון גרפיטי. אני שלחתי בזמנו שאילתה למשטרה על כמה נעצרו או נלקחו לחקירה בעניין הגרפיטי, והם עד היום מסרבים לתת הנתון הזה, כן? הם מסרבים לתת הנתון הזה של כמה אנשים על גרפיטי. אז לכם, עצרו אתכם על גרפיטי, אני לא מבינה מה קורה פה. מה זה זכות המחאה בישראל? לאן נעלמה זכות המחאה? לא מבינה מה קורה פה. יערה. תקשיבי לי, את רוצה לשמוע משהו? כן, לסיום. עמד בבית המשפט פקד ממשטרת שרת, אוקיי? אחראי על החקירה. והנושא הזה עלה בבית משפט. והוא אמר, ולא היה שום בושה להגיד, שבשמאל זה מצגים אומנותיים, ואצלנו זה אמירות גזעניות. אוקיי, זהו, נגמר לך הסיפור. מדהים. שיהיה לך ברור, המשפט הזה יהיה משפט, ויהיה משפט בקרוב, יהיה כתב אישום. והכל פה תפור, אני לא אומרת שלא נעשו עבירות שהם יצטרכו להוכיח, אבל כל הבלגן סביב הסיפור הזה, וכל הרעש, ובכל הבלגן הזה, שכאילו תפסו איזה כנופיית פשע, מי יודע מה, שוכחים גם למה אנחנו עושים את זה, שוכחים מה המטרה של זה, שוכחים שאנחנו לא נכנסנו לגן ילדים כדי להתעלל בידים, אנחנו נכנסנו כדי להתעד, כי אין לי כלי אחר, וזה מה שאני, אני חייבת להגיד את זה, כן. זה מה שאני אומרת כל הזמן, תסתכלו מה עושה עוד תנועות נגד הגירה במדינות העולם, ותראו כמה שהתנועה שלנו היא צמחונית. אנחנו, הדבר הכי אלים שאנחנו עושים זה לפתוח מצלמות. כן. אז תתעשתו קצת, כי אם תורידו אותי, אם בסופו של דבר הם יורידו אותי, אני לא מקנה בכוחות שיצאו פה, כי הכוחות האלימים יותר נמצאים בשטח. הם עכשיו מרוסנים, כי שפי פז מנהל את המאבק. כן. והם סומכים עליי. שפי, גם דורון אברהמי, צריך להגיד גם דורון... בבקשה, אתם תראו מה יקרה פה. אני לא אחראי. כן. לא תוכלו להפיר עליי. טוב. שפי, גם דורון אברהמי כרגע במעצר בית, נכון? גם באותו מקרה. נמשיך... לא, דורון, לא. עכשיו שתראה עוד משהו. אוקיי, אז נתקן. דורון, למה אני אומרת שהמעצר בית הוא בעל הגרפיטי? כן. דורון לא היה חלק בכניסה לגן ילדים. דורון לא היה שם. אז על מה דורון במעצר בית? מלפני חודשיים. על מה מאשימים אותו? אני לא מבינה על מה מאשימים את דורון. על מקרה גרפיטי מלפני חודשיים שאין להם הוכחות. אללה, זה לא להאמין. על שיבוש שלכם, שאלוהים יודע על מה הם מדברים. סתם, כי הוא חבר במאבק, הוא מראשי המאבק, וגם זה. ודורון הוא ההוכחה. דורון הוא פשוט ההוכחה שלא מדבר על גן ילדים. הוא לא היה שם. הילדים שלו הם לא מאשימים אותו בגן ילדים. שפי פז, החזית לשחרור דרום תל אביב, נמשיך לעקוב ותודה רבה, ואתם יוצאים ממעצר בית לסגר, אבל... אני חייבת להגיד מילה, תודה לשני עורכי הדין שלנו, כי תקשיבי, מגיע להם גם איתמר ברקאי וגם ארי שמאי שהצטרף להגנה היום. אוקיי. תודה, הם תותחים. שפי, תודה. תודה רבה. תודה.
משפט אני אגיד לך, שפי פז היא גיבורה שנלחמת על הבית שלה ונלחמת בכלל עבור כולנו, כי בעיית המסתננים בסוף מגיעה לכל בית בישראל. אלה שיוצאים נגדה, גרים בצפון תל אביב ובכלל לא יודעים מה קורה בדרום תל אביב, גני המסתננים שם, לא, הם לא, גני המסתננים אין בצפון תל אביב, יש רק בדרום תל אביב, ואף אחד לא אומר שום דבר על הדבר הזה. היא גיבורה, נלחמת על הבית שלה, נותנים לה יחס משפיל, מבזה, משטרת ישראל ואחרים ועוד גופים אחרים. גם מערכת המשפט אגב. ותראה מה קורה לפריבילגים בבלפור, תראה איזה יחס הם מקבלים, שהם נלחמים, שחיתות, נתניהו וזה. היא נלחמת על הבית שלה. בלי קשר להנגדה מול בלפור שצועקת, הסיפור של שפי פז הוא סיפור מדהים, כי באמת אישה שהכניסה לתודעה את הסיפור הזה של המסתננים. אוקיי, בוא נגיד את האמת, היא מנהלת את זה כבר לא יום ולא יומיים את המאבק הזה, כבר הרבה מאוד שנים, והצליחה להכניס את זה לתודעה. אין היום ישראלי כמעט שלא מודע למשמעות של זה, והיה הגדר, בנייה של הגדר שעשתה את התופעה. וחלק מהירידה של אמון הציבור בבגץ, זה הפסיקות המוזרות שלו בסיפור הזה של המסתננים וכל הדברים האלה. והיא סופגת אישית, וגם בית המשפט מתנכל לה. אני זוכר לפני לא הרבה זמן החלטה של, כן. שצמצמו את הפיצוי שמגיע לה, כי היא אמרה משהו על בית המשפט. נכון, בטח, בטח. זה בלתי נתפס כזה, ובית המשפט מעניש אנשים על זה שהם ביקור את בית המשפט. זה מדהים, זה מדהים. נכון, בגלל ביקור את בית המשפט. הפסקת פרסומות, חברים, אנחנו מיד חוזרים. טוב, בעצם לפני כמה דקות מדינת ישראל נכנסה לסגר השלישי, מיד נדבר עם כתבת הבריאות של ישראל היום, אבל לפני זה אנחנו רוצים לשוחח עם עורך הדין מיכאל דבורין. שלום דבורין. אהלן יערה. טוב, אז בוא, העדכון ממש של החצי שעה האחרונה, סניגוריו של ראש הממשלה דורשים לבטל את כתב האישום. כן, בהחלט. תראי, לכאורה זה צעד מתבקש, אחרי שנחשף שהיועץ המשפטי הממשלה לא נתן אישורים בכתב. למעשה הוא אומר, את יודעת, במקרה הטוב הוא נתן אישורים בעל פה לפתיחת החקירה, וחוק יסוד הממשלה אומר סעיף 17, שכשאתה פותח בחקירה פלילית נגד ראש הממשלה, אתה חייב לתת אישור, ואישור בכתב של היועץ המשפטי הממשלה, וכזה לא היה. אז לכאורה, מה אנחנו עושים פה? זה דבר ראשון. תחשים לב גם לחלק השני של הבקשה, שאומר שאם החלטתם בכל זאת לא לקבל את הבקשה, אף שבעיניי במדינה מתוקנת היה צריך לקבל אותה ולשלוח את המשטרה ואת הפרקליטות, לא יודע מה, ללמוד את החוק. אז החלק השני אומר, תתעלם בבקשה מכל הראיות שנאספו לפני שניתן אפילו האישור בעל פה הזה, בניקולו, המצחיק הזה שניתן. כן. וגם זה חשוב, כי יש המון המון פעולות, כולל נניח בתיק 2000, כל הנושא של איסוף הקלטות של הארי הרו, ועוד אין ספור דברים, תשאולים, חקירות וכו', שנעשו, בתיק 4000 כמובן, כשלא היה אישור, יערה, ואני לא יכול להסביר לך כמה זה חמור, שבלי אישור, אפילו הבעל פה הזה, לא היה, וחוקרי משטרה על דעת עצמה, מתשאלים בתיק 1000 שם את כל העובדים ברויאל ביץ' ועושים כל מיני פעולות. מה זה? איפה אנחנו חיים? מה זה? רפובליקת בננות הדבר הזה? יש פה חוק יסוד הממשלה שקובע שהם מחויבים. תגיד, איך זה יעבור בבית משפט? כלומר, מה עכשיו הברירה של בית המשפט? הבעיה הגדולה, וזה לא התחיל לצערי גם מהתיק הזה, שהשופטים שלנו קיבלו כל כך הרבה כוח, שמבחינתם גם פאוולים לאורך הדרך הם ברי הכשרה. כלומר, הם יכולים לבוא ולהגיד, בסדר, אז לא פתחו את החקירה הזאת כמו שצריך, או לא קיבלו את האישורים, אבל משנפתחה החקירה וראינו את הממצאים, אז אנחנו לא נבטל ולא נפסול מראש. זאת אחת הבעיות הגדולות לדעתי, שאין את כל הדוקטרינה הזאת כמו בארצות הברית, כבר שבארצות הברית שוטרים אפילו נכנסו לבית ולא היה להם צו וראו רצח או עדות לרצח, לא יכולים להשתמש בזה. אז כדי כך. אז בישראל זה דוגמה הפוכה. בישראל כמעט כל ראייה אפשר להכשיר, וכמעט כל פאוול מהסוג הזה, פאוול טכני כזה אפשר להכשיר. אני מאוד מקווה אבל שהשופטים כן יבהירו לפרקליטות, אולי אפילו לא בטוח לתיק הזה, לתיק הבא, שאי אפשר להתנהל בצורה הזו. כי זה פשוט דיקטטורה. כן, אבל דבורין, בסוף אנחנו מגלים דבר ועוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. אתה רואה איך הכל ככה נתפר במה שנקרא גס מאוד, אבל אין שום שינוי. כלומר, בסוף בית המשפט ממשיך קדימה. אז בית המשפט, תראי, הוא בכל זאת הורה למנדלבליט ולפרקליטות לתקן את כתב האישום ולעשות שם עבודה, אז אתה רואה שבית המשפט חלק כן מגיע אליו. אבל אני מסכים איתך שבסוף עד שלא נשנה
משהו הרבה יותר עמוק בשיטה אפילו של קבלת ראיות במדינת ישראל ונתקרב לארצות הברית, אז השופטים שלנו ומערכת אכיפת החוק בעקבותיהם המשיכו לעשות פלוס מינוס מה שנראה להם, תוך שהם סומכים על בתי המשפט שהם יכשירו את השרץ בדיעבד. זה גרוע מאוד. מקרה ראש הממשלה זה אחלה מקרה להתחיל בו עם ביטול כתב אישום, אני בספק אם זה משיח. עורך הדין מיכאל דבורין, תודה רבה על הדברים האלה. תודה, ערב טוב. תודה. מיטל יסור, כתב בבריאות ישראל היום, אנחנו עוברים אלייך. היי, ערב טוב. טוב, אז באמת אנחנו תכף נדבר גם על חיסונים קצת וכולי, אבל נכנסנו ממש לפני כמה דקות, מדינת ישראל נכנסה לסגר השלישי, ואני רואה היום עימות בוועדת חוקה בין המומחים במשרד הבריאות, חלק חושבים ככה, חלק חושבים ככה, ובכל זאת יש פה קביעה, הולכים לסגר השלישי, לקראת מה אנחנו הולכים, תני לנו ככה עדכון שלך. נכון, אז ישראל מחזיקה בעצם בשני סיעים. מצד אחד אנחנו המדינה הראשונה או אחת הראשונות שנכנסות לסגר שלישי. מצד שני, היום אנחנו מובילים ובמקום הראשון בשיעור המתחסנים לקורונה, עקפנו גם את בחריין שככה היה מרוץ בין שתי המדינות, וצפוי שנחצה היום את המספר של מעל 300 אלף מתחסנים, שרובם מבני 60 ומעלה. ובתדרוך עם פרויקטור הקורונה, פרופסור נחמן אש, אנחנו שומעים אחרי הצהריים בעצם איזושהי אזהרה מרומזת באמת ביחס למה שהיה היום בוועדת החינוך בכנסת. פרופסור אש אומר, אנחנו ביקשנו, בהתחלה ביקשנו ריסון מהודק, הזמן חלף, כבר מאוחר לריסון מהודק, אנחנו צריכים סגר, ואם יהיו הקלות במערכת החינוך, אז בעצם המשמעות היא שהסגר יתארך. והוא חושב שהסגר באמת... אחרי שבועיים עדיין יהיה במדדי תחלואה גבוהים, העריך היום אפילו 5,000 נדבקים ביום וכ-800 חולים קשים, בגלל שיש פער בין הזמן שבו ננקטים הצעדים ועד שרואים את התוצאות, והעריך שהסגר גם יצטרך להיות קצת יותר ארוך. תראי, אתמול ראש הממשלה מסמן יעד, לדעתי 150 אלף מחוסנים ביום, זה היעד שהוא מסמן, אם אני מדייקת במספר, לקראת, אנחנו הולכים באמת להיות המדינה הראשונה בעולם וכו' וכו', כבר עכשיו אנחנו מגרושה, אנחנו הולכים כנראה המחוסנת הראשונה בעולם, באמת אפשר לעמוד ביד הזה עם מה שאנחנו רואים בקופות החולים וההתנהלות של בתי החולים שהצטרפו גם הם? קופות החולים עובדות בצורה מדהימה במבצע החיסונים הזה, אני חייבת להגיד, למרות חבלי הלידה, למרות טענות ובאמת איזשהו קושי להשיג תורים, בלגן אולי בימים הראשונים, אבל אנחנו רואים את הקצב של חיסונים שמגיע לעשרות אלפי מחוסנים ביום. התחזית הייתה, הרצון היה להגיע ליעד של 100 אלף מתחסנים ליום, כבר בעצם אנחנו מאוד מאוד קרובים לשם, וגם בתי החולים נרתמים. אני חושבת שזה יעד ריאלי, רק באמת ההמשך צפוי להיות יותר מאתגר, כי יש את כל המתחסנים שקיבלו חיסון בפעם הראשונה, והצטרכו לקבל את המנה השנייה של החיסון, וצריך לראות באמת שהדברים האלה מצליחים לעבוד ביחד, אבל באמת כל המערכת נרתמת, ואנחנו מקבלים הודעות מבתי החולים, שנוקטים בכל מיני יוזמות, יוצאים לחסן בבתי אבות, או מזמינים ניצולי שואה להתחסן אצלם, וכמובן קופות החולים שעובדות מסביב לשעון, נראה שהדברים בסך הכל, למעט באמת חריפות וקשיים, בסך הכל הקצב הוא גבוה מאוד. הייתה קצת בהלה לפני תחילת החיסונים בישראל, גם על כך שאנשים לא ירצו להתחסן, וגם על תופעות לוואי כאלה ואחרות. יש לנו בארץ איזשהו דיווח על תופעת לוואי חריגה מהחיסון הזה? ככל שאני יודעת, עד עכשיו לא נאספו תופעות לוואי חריגות. יש איזשהו פורום של מומחים למחלות זיהומיות, שככה ביניהם בקבוצת וואטסאפ מעבירים מידע על תופעות לוואי. הבנתי שעברו שם דיווחים למשל על מלבד כאב בנקודת ההזרקה, איזשהו נימול ביד. היה גם מקרה של בן אדם עם ירידת לחץ דם שקיבל עירוי והתאושש, אבל החשש הוא... הערכה היא שזה לא קשור לחיסון, אלא לאיזשהו לחץ נפשי שהיה לו לפני קבלת החיסון. לא היו עד עכשיו דיווחים על תופעות לוואי חריגות, אני מקווה באמת שחנדה בזמן אמת ובשקיפות, ואין ספק ש-300 אלף מתחסנים זה כבר איזשהו דאטאבייס, כבר איזשהו מאגר מידע שאפשר ללמוד ממנו. ואני מניחה שהוא מסייע גם... למי שמייצר את החיסון, מתרשמים מאיתנו, מייצרים את המעקב במדינת ישראל, נכון? בדבר הזה.
נכון, בעצם התהליך שקורה עכשיו הוא בעצם נקרא אפילו איזושהי פאזה רביעית, כלומר היה שלב ראשון של הניסוי, שלב שני, שלב שלישי, ובעצם עכשיו הנתונים שנאספים בזמן אמת מהווים איזושהי פאזה רביעית של המחקר, גם אנחנו מסתכלים על מה שקורה במדינות אחרות, גם מדינות אחרות מסתכלות על מה שקורה אצלנו, בינתיים בסך הכל נראה שאין דיווחים מאוד מאוד חריגים, שוב למעט באמת היו דיווחים בבריטניה, כן. על נושא של אלרגיות, היו דיווחים גם בנושא של אנשים עם הזרקה של חומרי מילוי בארצות הברית, אבל שוב, זה דיווחים מאוד מאוד בודדים, זה שני מקרים בכל אחד מהם. טוב, אז את מצטרפת להמלצה שלי לרוץ להתחסן? בעיניי כן, ברגע שאפשר יהיה מבחינת קבוצות התיעדוף, כי באמת כרגע הביקוש... לא, למי שיכול, כמובן, למי שיכול. אני המלצתי לבני המשפחה אצלי שנמצאים באוכלוסייה שיכולה להתחסן, לרוץ להתחסן, ואני עומדת מאחורי זה, ממיצה גם לצופים. מיטל יסור, כתבת הבריאות של ישראל היום, תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים לדבר עם צופית גולן, מה שלומך? סגנית יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, וגם היית היום בדיון שהוביל רם שפע, יושב ראש ועדת החינוך בכנסת. נכון מאוד. דעתך על המהלך. אני חושבת שהמהלך הוא מהלך מתבקש, הוא מהלך הגיוני, הוא מהלך... רק נגיד, חזרה ללימודים של כיתות ה' עד י'. כן. הפך את החלטת הממשלה בעצם. כן, החזיר את המצב לאיפה שהוא היה עד לפני כמה שעות. בואו, זה לא שונה מאיפה שהיינו לפני כמה שעות כשילדים סיימו את בית הספר. כן. הוא פשוט השאיר את המצב כמו שהוא. עכשיו, בכל זאת, אנחנו רואים באמת עלייה של התחלואה בשבועות האחרונים, לא סתם יש איזשהו רצון להניג סגר במדינת ישראל. תראי, אני לא אומרת את זה כגנאי או משהו, אבל לך אין אחריות, כמו שלי אין אחריות, וכמו שלאחרים אין אחריות. אנחנו לא נבחרי ציבור, ואנחנו לא... ובכל זאת, לקחת כזאת החלטה, ולבוא ולנבחרי הציבור, להגיד להם, קחו את ההחלטה הנכונה, בהנחה שזה יכול לסכן חיי אדם. את ישנה עם זה טוב בלילה? אני ישנה עם זה מאוד טוב בלילה. תסבירי לי. אני ישנה מאוד טוב בלילה, כי אני לא מקבלת החלטות, ואני גם לא מבקשת לקבל החלטות על בסיס חששות או תחושות בטן. אנחנו מבקשים דבר אחד, מתחילת הקורונה, לאורך כל הדרך, תקבלו החלטות על בסיס נתונים. כמו שאמרו הם בדיון, אנחנו חוששים שאולי שלא. החלטות, במיוחד החלטות כאלה שנוגעות לגורל של מיליוני ילדים, מקבלים על בסיס נתונים. יש נתונים, כבר הצטברו נתונים, ילדי א', ב', כבר חזרו מזמן, גם הגנים, גם ה' ו' כבר לומדים לא מעט זמן. יש נתונים, ועל בסיס הנתונים האלה שמשרד החינוך פרסם רק לפני שבוע, כן. מתוך כל המעורבויות עם חולה מאומת בתוך בתי הספר, יש 1.5% של הדבקה, מתוך כלל הנדבקים במדינה, 4% זה מתוך מוסדות חינוך, זה לא נתונים שלי, זה נתונים של משרד החינוך, נתונים רשמיים. מצד שני, יש לנו גם נתונים, רוב הנדבקים לא יודעים מה מקור ההדבקה, גם לזה צריך להתייחס. כן ולא, כשאתה בתוך בית הספר, ואתה יודע שבתוך הכיתה יש מורה או ילד מאומת, וכל הכיתה או כל הקפסולה נכנסת לבידוד, ומתוך הבידוד הזה אין אף אחד שנדבק, אז את יודעת שמתוך המגע הזה אין לך הדבקה. יש פה נתונים, יש פה חקירות. הטענה של יושב ראש הסתדרות המורים, יפה בן דוד, מכריזים על סכסוך עבודה, אומרים שצריך לחסן את צוות ההוראה. אנחנו הראשונים שאמרנו את זה, דרך אגב, אנחנו פתחנו את הדיון היום מיד אחרי רם שפע, וזו אחת הייתה הבקשות שלנו. תחסנו את צוות ההוראה. כל מורה שרוצה, אנחנו בעד, אנחנו רוצים שהם יגיעו לכיתות רגועים, אנחנו רוצים שהם יגיעו לכיתות שלווים, שהם ירגישו בטוחים בכיתות, כי כשהם בטוחים, הילדים בטוחים. אנחנו מאוד בעד. הם צריכים לעבור לסדר עדיפויות? כן, בוודאי. כן. רינצייג. אני מסכים ולא מסכים, כי אני חושב שיש סיכון, ואני אגיד לך משהו כחרדי, כן. כי החברה החרדית היה לה הרבה ביקורת שהיא פתחה את מערכת החינוך, כן. ולמרות שהיא עשתה את זה כבר... רגע, בשלב... אתם בעצם מסכים הרב קניאבסקי במידה. כן, כולם בעקבותיו זה. אבל אני אגיד לך משהו. אנחנו אומרים את זה דרך אגב מההתחלה. חינוך לפני קניונים. רגע, וצריך להגיד משהו, צריך להגיד משהו. הפתיחה שנעשתה שעליה הייתה ביקורת והכל, הייתה כבר אחרי שהיא כבר מצאו את ההסכמות עם משרד הבריאות ואיך לעשות את זה, וברווחים ושמירה וכו' וכו'. ועדיין, צריך לזכור בסופו של דבר, שיש איזושהי הדבקה. אנחנו לא יודעים כמה, אנחנו לא יודעים איך. נכון שהילדים כנראה מדבקים פחות או מסוכנים פחות, או איך שלא נקרא לזה. האם זה שווה את המחיר? האם עם כל האהבה ועם כל הרצון שהילדים ילמדו עוד כמה ימים, האם זה שווה את החיים של עוד 15 אנשים שימותו? זה לא עוד כמה ימים, הם כבר 9.5 חודשים בבית. איך את מתמחרת מוות של אנשים? אני אגיד לך מוות של אדם אחד, כן בא בחשבון של 2, של 5? לא, אני אגיד לך איך אני מתמחרת, זה מאוד פשוט בעיניי. אובדנות של ילדים
עם משהו שאפשר לשים עליו את האצבע, יש עלייה באובדנות, יש עלייה בדיכאון. את מכירה ילד אחד שהתאבד בכיתה ועבוזה אין לוחת בגלל הסיפור הזה? כן. אני לא שמעתי על כזה מקרה. אז אתה לא שמעת, אבל אנחנו... אבל אני יודע דבר אחד, שנייה. האם מוסכם שיש איזושהי הדבקה מינורית של ילדים? ברור שיש הדבקה, אתה יודע איפה אני מרחשת? האם אנחנו מוכנים לקחת את החיים האלה? אז אני אגיד לך את התשובה של משרד הבריאות. אני לא יודע, לא לוקח עליי. אני אתן לך את התשובה של משרד הבריאות היום, מנכ"ל משרד הבריאות, סגן שר הבריאות, בכיר במשרד הבריאות אמר היום שהם חוששים מהדבקות שיש במפגשים שאין בהם יותר מדי שליטה. עכשיו תתעוררו כולם, הילדים נפגשים. הילדים נפגשים בבית הספר. עכשיו איזה כיף, בחוץ, מקום סגור, מקום בחוץ. פתוח. הם נפגשים בחוץ. נכון? כשהם בבית הספר, מה קורה? המורה מקפידה שהם יהיו עם מסכה, הם נפגשים בקבוצות קטנות, מה שלא קורה לא, אבל את מדברת על סגר, כשאת מדברת על תקופה של סגר, זה מאוד משמעותי, כי אם הם יישארו בבתים, אז הם לא ייפגשו, לא באותו מינון. הם ייפגשו, גם בסגר הקודם. הם ידברו בזום והם ישחקו בפלאפון. הם ייפגשו, כשהם נפגשים בכיתות, יש לנו פחות בעיה. טוב, אני לא, אני, אגב, רגע, שלא יצטער זה, אני לא נגד פתיחת הזה, רק אני אומר, בסוף צריך כתפיים מאוד רחבות בשביל לקבל כזו החלטה. נכון, זה עניין של לקחת מכלול של שיקולים ולראות כרגע מה הכי גרוע. וכרגע המצב של הנוער הוא קטסטרופלי. הילדים האלה במצב אובדני, הילדים האלה בדיכאונות, יש עליות של עשרות אחוזים בפניות לאלם. חברים, תתעוררו, יש עוד חוץ מקורונה, וזה העוד. אי אפשר יהיה להציל את הילדים האלה אחר. עוד פעם, תמיד צריך בסוף מישהו שיקבל את ההחלטה, שיש לו את האחריות הבריאותית, ואת האחריות לקחת על חיי אדם, ההחלטה שלוגעת לחיי אדם. אני מכירה שבני נוער שלא נמצאים בלימודים, קודם כל יש נשירה, יש הידרדרות לאלכוהול, סמים, זה אנחנו יודעים. זה לא טבעי, זה באחוזים. אבל גם הם באמת, הם יוצאים בערב, הם הולכים לאירועים בתוך בתים, אתה לא יכול למנוע מ-20 חבר'ה לי. אתה צריך לפקח. ההורים לא תמיד... איך אתה מפקח על הסגר? איך אתה יכול לפקח על סגר בכלל? אתה לא יכול להציץ. זה חלק מהחוץ שהמשטרה. בוא נהיה ריאליים. אתה לא יכול להציץ. את אומרת, בכל מקרה, עבוד לנו, אז בוא... לא, לא, צריך גם להיות ריאליים, אי אפשר להציב שוטר ליד כל בית. לא ליד כל בית, אבל כן לעקוב אחרי מה שקורה. אם באמת הייתי יודעת שעושים סגר עכשיו חודש, והילדים באמת בבתים ולא זזים, יכול להיות שהייתי אומרת, אוקיי, זה, אבל אנחנו ריאליים, אנחנו יודעים שנערים לא נשארים בבית. אני חושב ש... אני אגיד לך משהו. אני מסכים חלקית, אני חושב שבהרבה מקומות כן תהיה הקפדה, אני חושב שבהרבה קבוצות אוכלוסייה, אגב, למשל אצל החרדים, אני אומר שאם יהיה סגר, אז זה סגר, זה לחוכמות. אז ילדים בבית. י"א-י"ב. זה לכאן ולכאן. י"א-י"ב יש בגרויות עוד רגע. לא מדברת על זה שלא הורידו להם את החומר כמו שצריך, שיתאים למצב למידה שבעצם לא קיים עכשיו, זה לא משנה כמה המורים שלהם מתאמצים והם מתאמצים. אם יש משהו שלמדנו כבר, זה שהלמידה בזום לא אפקטיבית. היא לא אפקטיבית, והם חייבים לחזור ללמוד, הם חייבים להיות בכיתה, הם חייבים שמישהו יעזור להם להתכונן. עכשיו אני שואל אותך ככה, לא עדיף עוד חודש, אנחנו בסך הכל מדברים על חודש, אומרים שבועיים אני נותנת חודש. כבר מדברים על חודש, נחמן אש כבר... לא, יש חיסונים, לא, יש חיסונים. אבל אין לילדים. במקום אחר. לא, לילדים. כן, אבל ברגע שהמבוגרים מחוסנים, אז החשש מהילדים... המבוגרים זה לא מדויק, אמרו את זה גם היום בוועדות. המבוגרים צריכים להתחסן, ואז אחרי 3 שבועות הם צריכים להתחסן, ורק אחרי 3 שבועות הם מחוסנים. אנחנו מדברים על מינימום חודש וחצי, חודשיים, מהחיסון הראשון. יש לך עוד פה, מה, נשאיר אותם בבית מעד סוף השנה? עד מתי נשאיר את הילדים אני, בבית? תראי, אני מכירה שיש חיסון השני הוא תוך 3 שבועות, תוך שבוע זה ההשפעה, ולכן חודש מהיום פחות או יותר, רוב מדינת ישראל... לא, אבל רוב המדינה עוד לא התחסנה. כן, אבל אז, אבל ברגע שחלקים גדולים יהיו, אז כבר יהיה... שוב אני אומרת, אולי שווה באמת לקחת נשימה חודש, חודש וחצי. אין לנו. אין לנו את הנשימה הזאת. אין לנו את הנשימה. תסתכלו על הנתונים שפרסמו רק היום. אפשר לשאול כמה ילדים יש לך בבית? 3. איך הם מרגישים? אחד בגן והולך לגן, ושניים האחרים מאוד קשה להם. מאוד מאוד קשה להם. הישיבה הזאת בבית היא קשה, למידה בזום היא לא למידה. יש לי ילד שעלה לכיתה ז', הוא לא מכיר את הכיתה שלו. אבל את יודעת, אני גדלתי, בתקופה שאני הייתי בגיל ההתבגרות, היה פה אוטובוסים מתפוצצים וזה, והרבה פעמים נשארתי בבית, כי זה המציאות, כי אם נופלים... אבל הלכת לבית הספר, ובבוקר פגשת אנשים. לא תמיד, לא תמיד. אבל בואי, אנחנו לא מדברים על זה שהם חוזרים ללמוד יום-יום מ8 עד 2. אנחנו מדברים על יומיים בשבוע. זה הכל. הם לא חוזרים פה ל... את יודעת מה? אגב, העולם הולך לקראת מקום של לימודי זום, לאו דווקא במקבצים כאלה, וצריך לראות שבארצות הברית, למשל, קליפורניה ופלורידה, עושות את כל שנת הלימודים הנוכחית בראש בשנה וירטואלית. בסדר, המדינה שלנו... יש דברים כאלה, בעולם כבר לוקחים דברים כאלה. בסדר, אנחנו גם לא מדברים על ללמוד כל יום, חייבים להדגיש את זה. לא בערים אדומות שיש בהן תחלואה מאוד גבוהה, אנחנו מדברים על זה שלומדים בערים ירוקות, ערים צהובות, ורק יומיים בשבוע. בואו, אנחנו לא מדברים פה על לפרוץ את כל הגדרות, בוודאי באחריות ובביטחון. טוב, הדברים ברורים. צופית גולן, סגנית יושב ראש הנהגת הורים ארצית, תודה רבה על הדברים, ואני חייבת להגיד שהעמדה שלי חלוקה, אני לא, אין לי עמדה חד משמעית בעניין, אני מבינה את הצד הזה, אני מבינה את הצד הזה, אני גם מבינה שגלנט
אומר לי בשיחה שבית הספר הוא מראה של מה שקורה, שיש הדבקה בבית ספר, אז הוא יכול לדעת שהשכונה הזאת צריכה להיות מנוטרלת ולהיות באיזשהו יותר להקפיד עליה וכולי, שזה המעקב, מדי. נכון. בסוף אין באמת לאף אחד כלים להילחם בקורונה, אף אחד לא יודע מה הטריק לנצח את הקורונה, בסדר? ראינו דבר אחד, בדיקות. ראינו שניסו מה הבדיקות עשו, בדיקות עשו לנצח, לא. טוב, יש כלי אחד שקראו לו סגר שעזר עד היום, וכל השאר זה ניסיונות. רק צריך לדעת, יש דברים שמדבקה המונית, זה פשוט לא עובד. שאלות אליך לסיום, האם כתב האישום, מה תהיה התגובה של בית המשפט? על הבקשה האחרונה. כן. תראי, קודם כל, בכלל יש את הסיפור של כתב האישום של 4,000 שצריכים להגיש אותו מחדש, נכון, נכון, למדלבית. התאגידים וכו'. אני מריח שהסיפור של תיק 4,000, משהו שם מתפורר, כי בית המשפט, כי צריך להבין משהו, הפרקליטות הגישה מלכתחילה כתב אישום שהוא בעצם סיפור, נכון, לא כתב אישום. נכון. ובא בית המשפט ואומר לה את זה, אנחנו לא מוכנים לקבל סיפור, תמחקו את כל הסיפורים האלה, גורמים אחרים, גורמים זה, תמחקו, תפגידו בנותן למשפחתו וכן הלאה. נתונים. הפרקליטות הלכה בראש על סיפור, כי הנתונים הם בעייתיים מבחינתה בסיפור הזה הספציפית, בכתב אישום הזה. לדעתי אנחנו נראה נסיגה דרמטית ב-4,000. אני לא יודע עד איפה, אני לא יודע אם יבטלו חלק מהאישומים או ישנו את הסיפור, נראה נסיגה דרמטית. שזה בעצם תיק השוחד. כן. זה עכשיו, סעיף השוחד. הנושא של החקירות הוא נושא אחר, הוא נושא טכני יותר בעיקרו. זאת אומרת, טכני מהותי. האם פעלו, האם המשטרה פעלה בלי אישור של היועץ המשפטי בניגוד לחוק. כן. אני לא מאמין שבית המשפט יבטל את הכתב האישום בגלל זה, כי הוא רואה, כמו בהגשה ליושב-ראש ועדת חוקה, שהוא ראה בזה רק פגם הליכי, כן. הוא יגיד שזה אבל בסדר. אבל גם בית המשפט... יכול להיות שתידרש חקירה פנימית, איך המשטרה עשתה את זה. גם בית המשפט מבין שכל עכשיו, כל תשובה שלהם לגבי הכתב אישום, תשחק לרעת המערכת, לרעת התובעת. לא, תשחק לטובת, בדיוק, לטובת סנגרוף של ראש הממשלה, והם יודעו לשחק עם הדבר הזה. אני חוזר על משפט שאמרנו פה כמה פעמים. כן. כל, המשפט של נתניהו, כל שבוע שהוא מתנהל, זה באמת, זה, צריך להגיד את האמת, זה ברכה פשוט למערכת, למערכת של, למערכת הימין, ולמי שמחפש באמת שלטון חוק בריא. לא, אני חושבת שמי ש, כל מי שרוצה החוצה לתקן... בכל שבוע, תראה, עוד אתה יודע מה? התראיין פה מוסי רז, בסדר? לא איש ימין. כן. ודיבר על מחה שצריך לעבור בדיקה, ועל משטרה שצריך לעבור בדיקה. פתאום כל המערכת בדיקה. בדיקת המערכת זה לא עניין ימני בכלל. זה שעכשיו כל השיח בישראל יתקן ביבי, לא ביבי, זה משהו אחר. אבל בדיקת המערכת זה לא עניין ימני. וכל מי ששוחר צדק ושוחר חוק, חירות, צריך להסתכל על הדברים האלה בעיניים נקיות. שהחירות שלך שמורה, שאי אפשר פתאום להכניס אותך לכלא, שאי אפשר פתאום לתפור לך כתב אישום, כולנו באותה סכנה. זה נראה לנו רק פוליטיקאים, לא. יש גם סיפורים של אנשים פרטיים כאלה בלי סוף. של אזרחים פרטיים, בוודאי. וזה, את יודעת מה, קראתי בשבוע האחרון את הספר של חיים רמון. באמת? 200 עמודים ראשונים של הספר שלו. לכו תקראו. האיש שמאלן, אידיאולוג מובהק של השמאל, אבל 200 עמודים הוא מקדיש לו את המשפט ועל השחיתות שלו, והוא צודק בכל מילה. הוא כבר שנים מבין את זה, עוד שהוא עשה משפטים. גרינצק, תודה אבי גרינצק, תודה רבה שליווית את השידור הזה. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00, זמן כנסת, תודה שצפיתם.